עכשיו זוג 2. זה איזה גיל? זה 2011. דקה וחצי. מה? תפוס פינה אחרת. רגוע. שמאל עובדת. רגוע, לא לרוץ. יופי. פגעת, מצוין. ותוסיף ימין. יופי, מצוין. תגיד, ידיים למעלה. ותזוז. תזוז, רגליים, רגוע, יופי, רגוע. ידיים למעלה, לא לרוץ, רגוע, כן. יופי, להכין התקפה עם שמאל. בטן, ראש, יופי, מצוין, זה מה שאתה עושה. יופי, כן, מצוין, אתה עכשיו. יופי, פגעת. תרים ידיים. נימוק. ואתה עכשיו, יופי, כן, פגעת, מצוין. ידיים למעלה, רגוע, טוב מאוד. אתה עובד טוב. ידיים למעלה. ואתה עכשיו. שמאל עובדת. דאבל, אתה לא מספיק. יד ימין למעלה, מחמוד, נימוק, בלישו. ואתה עכשיו. יופי, ואתה עכשיו אתה, סיומת. סטופ. בוא אליי. טוב מאוד. להתכונן. זמן. давай. כן. לא לרוץ. ידיים למעלה. זהו, מספיק, לא לרוץ, אמרתי. ידיים למעלה, מצוין. יופי, ועוד התקפה, 1, 2 ועוד התקפה. еще раз. חכות ישרות. וג'ב. еще раз מועד. אתה, ידיים למעלה. еще раз. ידיים למעלה. ואתה עובד. еще раз пить. אתה אליו, מחמוד. вот так, еще אתה раз. עכשיו. אתה מחמוד, אתה. נו, ידיים למעלה, עובד. ידיים למעלה ועובד. נשימה עמוקה ועובד. ואתה. הוא יותר עייף ממך. יופי, פגעת, עוד אחד כזאת. ימין מעל היד. ואתה. ועובד. ידיים למעלה. ידיים למעלה. יופי, ידיים למעלה. נשימה ועובד. ואתה.
ידיים למעלה. Так, еще раз. ואתה. Еще раз. סיומת, סיומת, מחמוד. Последняя атака, Шмуэль. סיומת. עוד. Ман. טוב. בוא אליי. תן לו לעבוד, תן לו לעבוד. תתכונן. זמן. Давай, давай, левый, значит, левый, вот так. ידיים למעלה, ידיים למעלה. Вот так. Вот так, и ушел. שמאל, שמאל עובדת. ידיים למעלה, מחמוד. לא לרוץ, לא לרוץ. Ушел, ушел. לא, טוב מאוד. לא לרוץ, לא לרוץ. ידיים למעלה אמרתי. Подойди. סגור, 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 סגור. ידיים למעלה. ואתה עובד. Голову выше держать. וידיים למעלה, מחמוד. יופי, יופי. Ты. ועוד, עוד, עוד. לא עוזב אותו, לא עוזב. עד הסוף. Ты, Шмуэль. ידיים למעלה, ידיים למעלה. נשימה. נשימה ואתה. נשימה ואתה. Ты. ואתה. ואתה עכשיו. ידיים למעלה. ידיים למעלה. ועובד, עובד. עכשיו אתה. נשימה ועובד. Ты, Шмуэль, полминуты. Давай, ты. Давай, Шмуэль. ימין מעל היד. давай, שמואל. ימין כבר, עכשיו. ואתה. אתה עכשיו. יופי, עוד, עוד עובד. Живой, вот так, еще раз. ועושים. Еще раз. עוד. Живой. עוד. עוד. ידיים למעלה, ידיים למעלה. ידיים למעלה. давай, שמואל. ועכשיו אתה, עכשיו אתה. ועוד. תוסיף, יופי, מצוין, פגעת. עוד. עוד. תמשיך. מחמוד, תמשיך. Давай, Шмуэль. 10 שניות. 5 давай, שניות. שמואל. נו. עוד, אתה. לחיצת יד, לחיצת יד. למאמן, לחיצת יד. מחמוד. בוא לפה. עניין שלישי. מי הבא בסוף? לוקה. לוקן, לא, איתי המויה.